בהתחלה הם מתעלמים ממך. אחר כך הם צוחקים עליך. אחרי זה נלחמים בך. ובסוף, אתה מנצח. מקבוצה קטנה של אנשים, הפכנו לתנועה שאי אפשר להתעלם ממנה. כי הבנו שביחד איתכם, אנחנו יכולים לעשות דברים באמת גדולים. הפכנו שלט כזה לשלט כזה. קמפיין חדש שמצליח לעורר סערה לפני יום העצמאות. כולם ממומנים מתרומות. הפכנו קול שכמעט ולא שומעים לקול שנשמע בכל מקום. הורים יקרים, הייתם נותנים לילדיכם לעשן סיגריות? פעם היינו מצילים תרנגולת אחת. היום אנחנו חוסכים מיליוני ביצים בשנה. אתה יודע להעריך כמה ביצים אנחנו למעשה חוסכים כאן? בממוצע שנה זה יכול להגיע ל-4-5 מיליון ביצים. ואחרי שנים שהחזקנו מסך בודד, הגענו ל-3 מיליון מסכים בישראל, בפרסומת המדוברת ביותר של השנה. אבל זו רק ההתחלה, כי כל מה שעשינו עד עכשיו היה בזכותכם, אבל מה שנעשה בשנה הקרובה יהיה בעזרתכם. נפרסם ברשת את הרצאת ה-10 מיליון שתגרום למיליוני אנשים להוציא את בעלי החיים מהצלחת. נפיק תוכנית בישול טבעונית שתגיע לערוצי האוכל בארץ ובחול. ונשדר עוד פרסומת בטלוויזיה, רק שהפעם כזו שתופיע בכל העולם. הצטרפו אלינו היום ותהיו חלק מהמהפכה.